פה אמרתי לך, היה בית ספר כדורסל, פה התחלתי ממש את השנה הראשונה אני חושב, שנה, אולי שנתיים אפילו. בוא נראה מה נשאר מזה. כן, בטח אני יודע הרבה מזרנים, כי כבר עשו בינתיים בנו פה אולם חדש. וואו, תשמע, זה היה נראה אז ענק. סלים כבר אין. מגרש יש. תשמע, זה היה נראה עצום. ממש. הנה, יש לי צמרמורת. פה שיחקנו, היה פה עוד אחד כזה, בדיוק בסוף האספלט הזה. זה האספלט, כאילו נשאר אותו האספלט, לא עשו שום דבר חלק. אלה היו השערים? כן, אם היית פוגע פה זה 5 נקודות. משקוף זה 3, 2. וקורה ובפנים זה 3. והיינו משחקים פה שעות. מאחורי כל קריירה ישנו סיפור של ילד שבסך הכל התאהב במשחק והעביר איתו את רוב שעות היום. למעשה, מרביתם התייחסו למשחק כתחביב עד לגיל מאוחר. לראות בעיניים את הדרך שעשית, את זה, זה מחזיר אותך אחורה ואתה אומר, בוא נצחת לך דרך. ממש. אתה יודע, אני משחזר כל המשחקים וכל הנסיעות והטורנירים והמשחקים שאתה חוזר הביתה ובוכה, והפסדים, ותסכולים. כמובן שאין מה להשוות את זה לרגעים המטורפים שחוויתי במכבי. לעלות על הבמה בפארק הירקון עם יותר מ-100,000 איש שצועקים את השם שלך, אתה יודע, מי דמיין בכלל שזה יגיע למקומות האלה? יש איזושהי תמונה מהמשחק הראשון שאני נכנסתי, כאילו ממש יצאתי מהמנהרה בסנסירו והסתכלתי למעלה. ובזמן הזה, אז רצו לי פשוט תמונות בראש. תמונות מפה, תמונות ליד סבתא שלי, תמונות מבית שרנה, שזה מקום ששחקנו שם כדורגל, שזה היה שם, אתה יודע, מגרש קט רגל עם אספלט. אתה נכנס למקום שאתה לא דמיינת או לא חשבת, אולי בחלומות הכי פרועים שלך. חלמתי. אבל כשזה פתאום קורה באמת, אז זה קצת... זה עניין של, אתה יודע, זמן גם לעכל את זה. לא באמת הבנתי את זה והפנמתי את זה עד כיתה י"א, י"ב, ככה גיל 17 כזה. היה לנו טורניר של התיכונים בגליל. ובסוף הטורניר שזכינו בו, גם בחרו בי כ-MVP. והייתי בשוק. וזה מאוד הפתיע אותי, ואז פתאום זה ככה חלחל, אמרתי, רגע, בוא'נה, אולי יש פה משהו. אתה זוכר אותי? אתה זוכר אותי? חנטריש, מה אתה עושה פה? באתי פה רגע להעביר קצת... מה? קצת סיפור הילדות. נוצלגיה. כן. עשה פה הרבה רעש בתור ילד. הרבה שוכרת, נכון. היה פה איזה כבל חשמל פעם אחת ששיחקנו, בעטנו כדור, זה כבל פשוט התנדנד, נתקע בכבל אחר, היה פה פיצוץ אדיר. והחוטים התנגשו, אבל בשנייה היה פיצוץ כזה, כל השכונה בחשיכה הייתה. הייתה שכונה גאים בו, שהוא הפך להיות שחקן? כן. לא האמינו בך שהוא יגיע למה שהוא הגיע. לצאת מפה ולהתפתח זה לא היה פשוט. מקריית חיים, להגיע לחיפה. לא היה לכל אחד, לא היה לכל אחד רכב. זה היה אוטובוסים, זה לא התקופה של היום, זה היה נראה כל קשה כזה. לא ידעת גם מה קורה בחיפה. אז תחשוב מה קורה בתל אביב, אתה בכלל לא ידעת, היית מנותק. זאת אומרת, אתה פה, זה היה פרובינציה לחלוטין, כאילו זה משהו שהוא... זה עד היום, אבל עדיין בתקופה ההיא, מבחינת כדורגל, אני זוכר, היו שני עיתונים, היה את בטח ידיעות והיה את מעריב. היו בדרך כלל כתבות על משה סיני ולורי מלמיליאן, כשאני הייתי נער. מדי פעם היו גם על אחרים, מכבי חיפה אז התחילה לזכות באליפויות, אבל היה קשה גם לשחקנים שהיו כוכבים במכבי חיפה אז לזכות בכותרות. הכדורגל היה כביכול בתל אביב. כשבנין מדבר על אלה מתל אביב, הוא מתכוון בעיקר למכבי תל אביב. שם היה קל יותר לקבל הכרה באותן השנים. זה משאת נפשו של כל שחקן מאז ומעולם, אם זה... להגיע למכבי תל אביב לבוגרים. זה להגיע באמת למקום הכי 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 מתוקשר. שזה דברים שילדים באמת מאוד מאוד שואפים להגיע אליהם. זה פשוט כמו, אני אגביל את זה, להגיע בקורס טייס ולהיות טייס. באמת, זה הקורס טייס של הכדורגל הישראלי.
אני בגיל 16 היה כתבה עליי בעיתון ששימון שנער התחבא פסיכים פעם כדי שלא יראו אותו, מאמן בוגרים במכבי תל אביב, וראה אימון נוער, והוא אמר שהוא ראה מהצד, כאילו, שלא יראה אותו, שאני כביכול ירוץ בגלל שהמאמן בוגרים נמצא, אז הוא הסתתר מנסיכים והוא ראה אותי, והוא אמר ש... שאני, תמיד דיברו עליי כדור הבא במכבי תל אביב, כאילו העתיד של מכבי תל אביב, וככה התייחסו אליי גם בגיל, מגיל ילדים. הייתי חייל, הייתי שחקן בוגרים, לא מוכר. ביום חמישי יצאתי מהצבא, בשעה אחת בצהריים, אחרי שירות של בערך שנה וחצי, אף אחד לא ידע מי אני. הלכתי למשחק, כמו בכל שבת, ואז באמת זה היה משחק הפריצה שלי עם מכבי נתניה, כל העיתונים ביום ראשון, היו, זאת אומרת, צבועים עם התמונה שלי, כוכב המחזור, הדבר הבא במכבי תל אביב, מרב מיכאלי במבט ספורט אומרת, מכבי מליקה תל אביב. וחזרתי ביום ראשון לצבא, ולא יכול להיכנס לבסיס. שירתי בקריה, היה טירוף מוחלט היה. זה, אני תמיד מספר את זה לילד שלי, אני מספר לו שזה בערך כמו מה שקרה לנינה טייב. בעוד שאת מליקה סידרו בקריה, לנועם שוהם לא בדיוק דאגו לאחר הגיוס. התגייסתי לצבא, הייתי צריך, כאילו מכבי אמרו, אנחנו נסדך, אתה שחקן בוגרים וכל הדברים האלה, נסדך את העניינים, ואז באתי לבקום, אמרים לי, אתה הולך לעשות טירונות תותחנים. קיבלתי אליהם, אני הולך לתותחנים עכשיו, שלושה חודשים טירונות בלי כדורגל, בלי כל הדברים האלה. כשבאתי לעלות לאוטובוס, שמתי את התיק, אמרתי למפקד שלי שם, אני הולך לשירותים, והלכתי פשוט הביתה. והתקשרתי לשימון קורק, זיכרונו לברכה, מה עושים? תחזור לבקום, תשב כמה ימים במעצר שם. הבן שלו היה אחראי על המעצר, בועז. תשב כמה ימים במעצר, תצא, נסדר לך את העניינים. יצאתי, ישבתי 10 ימים במעצר בבקום, יצאתי. עוד פעם שולחים אותי לתותחנים. עוד פעם אותו סיפור. ואז אני מתקשר לשימון קורק, תיסע לטירונות תותחנים, אמרו לי, כאילו, תחזור, תיסע לטירונות תותחנים, תתחיל את הטירונות ונוציא אותך משם. אני מתחיל את הטירונות שבוע, שום דבר לא קורה, לא מוציאים אותי שישי שבת. זה היה בשווה שומרון שם, יצאתי לאיפה של אוטובוסים. אני נוסע הביתה ואני לא מצליח, כאילו לא מצליחים לסדר, כאילו אי אפשר לסדר, אי אפשר היה לעשות שום פעולה. הייתי בכלא בבית, ניסו לסדר בכל מיני דרכים מסוימות, אבל הצבא התעקש איתי. הצבא כאילו הלכתי איתו ראש בראש, אמר אני איתך ראש בראש. או שאתה הולך הביתה מהצבא, או שאתה קרבי. אחרי שנה וחצי באתי לצבא, כאילו היה לי פסיכולוג שם, שחרר אותי עליית אמה. ואם דיברנו על מכבי תל אביב וקורס טייס, בצד השני של העיר היו צרות אחרות לגמרי. באנו ממקום סוציו-אקונומי מאוד מאוד נמוך. אני זוכר על עצמי שאצלנו בבית לא היה מה לאכול. לא היה מה לאכול. והייתי לפעמים בהולך לאימונים רעב ולמשחקים רעב. עד שיום אחד גד סולמי, דיברתי איתו, סיפרתי לו על המצב שלי. הוא היה עמום. שלח אותי מגיל 8 עד גיל 18 לאכול במסעדה. בוקר, צהריים וערב, אני ועוד שני שחקנים שהם היו כוכבים של הרשת בליגת העל והיו שחקני נבחרת. זה מרגש אותי כל פעם מחדש שאני נמצא פה בעל המגרש. זה מחזיר אותי לילדות שלי, הייתי בן 6, 7, 8, 10. היה יושב פה, זה היה המסעד המיתולוגי של גד סולמי, זיכרונו לברכה, של דוד סולמי, של משפחת סולמי. היו יושבים שם, רואים, היו משחקים של הילדים והנוער, היו מתקיימים פה, והם היו באים מ-8 בבוקר עד המשחק של הבוגרים. היו יושבים ורואים ומורדדים אותנו. תשמע, זה מרגש, ממש מרגש. היו גם כאלה שניתן היה לחזות כבר מגיל צעיר לאן הדברים התגלגלו. הייתי שרי בגיל 6, לא בשכונה, בהפועל קריית אונו. ואבא שלי לא הסכים לי לעשות את הכרטיס ליגה. הוא אמר שאני רוצה שאני אהיה במקום אחר. ונתן וטו שאני לא אהיה בהפועל קריית אונו. ועשיתי לו צרות צרורות, בכיתי לו ועזבתי את הפועל פתח תקווה כי רציתי להיות עם החברים שלי בהפועל קריית אונו. הייתי בורח. כן, רציתי כדוריד, טניס שיחקתי. היה גילי לבנד, הוא אימן אותי כל הילדות. הוא היה מורה מחליף בבית ספר אס. וזהו, ביום אחד הוא בא לבית ספר אס ועשה לנו שיעור ספורט. ואתה יודע, כל מאמן שבא, אז היה שם לב, שמע, גבוה אני לא וחזק אני לא. אבל אני הייתי מתמודד עם שחקנים מאוד חזקים, אתה יודע, עם המהירות ועם הכל, אז היו שמים לב שיש פה משהו מעבר. ותמיד היית מגן? לא, איפה? הייתי רלות. היה לנו מאמן, יוני וקנין אחד, שאמר לי פעם אחת, שמע, אם אתה מהיר בתור קשר חלוץ, הרי אתה לא יכול לשחק 9. בוא תהיה מגן, תפתיע עם המהירות, לא יכולים לעצור אותך. חק ראשון בנוער עליתי,
הייתי בן 16, ובישלתי 2, ומאז... זאת אומרת, זה, הגנה כאילו... הגנה אצלי זה שם של רחוב. מכין את הכדור הזה, וחזר, נתפוך עליו, ולבול, איזה גול. הכל התחיל לי קל מדי, שמתי איזה גול נגד קבוצה בצרפת, ופתאום במשחק הזה, שלא הייתי בתוכניות בכלל בוגרים, לא בתוכניות כלום, הייתי הרכיב ראשון בוגרים ואולימפית פתאום, בהרכב. זו הייתה הפריצה שלי באותו רגע, אתה יודע, בגיל 17, להגיע למקום שאתה מאמינים בך, גם בנבחרת, גם בקבוצה הבוגרת, זה יותר מחלום בשבילי. גם המאמנים לא רבו נחת מחסן וקנדה בגילאים הצעירים. אני גם עשיתי בעיות למאמנים, והרבה. לא מתבייש לומר. בעיות, הייתי מציק לי, ניר לוין תמיד, והייתי רגשן מאוד ונעלה, והולך הביתה שמעליבים אותי. אמרתי, פה היה לנו איזה אימון אחד עם מנור חסן. יצאתי איתו יום לפני ונרדמנו, נרדמתי באספה. זהו, וניר לוין היה אז בהפועל. ואמר, תשמע, אומרי, זה או אני או אתה בהפועל, ואני יש לי חוזה. קח את הרגליים ולך. אגב, חסן לא נרדם באותה אספה? הוא נרדם במהלך הקריירה. אגב, מה זה אומר ששניכם בסדרה הזאת? הוא גם, הוא אם הוא היה רוצה, באמת כוכב. חבר'ה, חבר'ה, רגע, רגע, מנדל צווינגי ופושקש משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. הם גרשו משם את נוח,